כך נראים יותר ויותר גגות דווקא ברצועת עזה. את הבטון מכסים לוחות סולאריים שמספקים חשמל לתושבי הבית, למבקרים בבית הספר או בבית החולים. 20% בבתים בתוך רצועת עזה יש להם מערכות סולאריים, מפעלים, בתי חולים, בתי ספר. התופעה הזו נמשכת כבר כ8 שנים והיא הולכת וגדלה. ככה זה, כשהחשמל שמגיע ממצרים, מישראל ומתחנת הכוח בעזה, מספק רק מעט ממה שצריך. כן, נאזם טאקה في قطاع غزة تقريبا في عندي أنا كل السكان بيعانوا من يوميا تقريبا 8 ساعات ل 16 ساعة انقطاع في التيار الكهربائي. الناس مضطرة أنهم يلاقوا مصدر بديل على أساس أنهم يعوضوا ساعات القطع هذه. عبدالله الكاردي هو أحد من أهلو شنخنسوا لفاكوم هذا ممنعلي خبرة ميجا باور شمتكينة لوحوت سولاريم برتسوة. في الفترة الأخيرة فكرنا كيف أنه إحنا نوفر في الكهرباء لأنها مكلفة علينا في الإنتاج، فلجأنا إلى شركة ميجا باور، شركة رائدة في مجال الطاقة المتجددة. كان في طلب، في طلب مستمر، يعني إحنا بنبيع تقريبا يعني لا يقل عن 20 ل 30 نظام شهريا. طبعا التغيير كبير، في عندك شغلات في البيت زي مثلا الثلاجات، زي أجهزة التلفزيون، الشغلات الترفيهية بتكون أنت محرومة منها. طبعا بعض المرضى بكون محتاجين لطاقة شمسية أو لطاقة بشكل مستمر، عندهم أجهزة للتنفس. אבל לא כל כך פשוט להשתמש בחשמל מהשמש בעזה. ההשקעה הראשונית גדולה ונעה בין 1,000 ל-5,000 דולר למשפחה. גם מי שרוכש מערכת כזו משלם על ציוד איכותי פחות ומזהם יותר. למאות אלפי סוללות של ליד אסד, של עופרת, שנכנסים לרצועת עזה. מערכת כזאת או סוללה כזאת, במקום לחיות 5 שנים, היא חיה 2. אז מה קורה? זורקים אותה, ויש בתוכה עופרת, וזה גורם לנזק סביבתי ונזק לבריאות הציבור בתוך רצועת עזה בצורה רצינית מאוד. יש אזורים שלמים שיש להם הרבה מקרים של סרטן בגלל זה. ויש עוד מכשול שתמיד נמצא שם, המכשול הביטחוני. התאום וההכנסה של הציוד הסולארי נמשכים זמן, וישראל אוסרת להכניס רכיבים מסוימים. عارفة معدات الطاقة الشمسية كلها بتخضع لموضوع التنسيق الخاص لما تيجي تدخليها على قطاع غزة. التنسيق كلها بتدخل المعدات، يعني فيش فيها مشاكل، لكن البروسيس والوقت اللي بتاخده بتاخد وقت كبير. سولولوت ليثيوم ايون اسوق لهم يستعمل لرسوات الزام، וזה יעזור להם מאוד. אם היה להם ליתיום איון בטרי, זה משנה משחק. כל זה לא עוצר את המגמה הרחבה. שימוש באנרגיה חלופית וירוקה, בשיעור גבוה פי 2 מאשר בישראל השכנה. נראה שדווקא מתוך הקושי צמחה ההזדמנות הזו. אחרי כל מלחמה, אחרי כל בעיה, אחרי כל חוסר בדלק לתחנת הכוח ברצועת עזה, אנחנו רואים עלייה בשימוש באנרגיה סולארית. רואים גם מספר עולה בחברות של אנרגיה סולארית, או רואים אפילו תוכניות הכשרה ותוכניות באוניברסיטאות בתוך רצועת עזה, במחלקות ההנדסה שמלמדים אנרגיה מתחדשת. במכון ערבה אפילו מוציאים תושבים מעזה ומלמדים אותם על שימוש באנרגיות ירוקות. שם מקווים שהקשר לא יישאר רק בתחומי האנרגיה, אלא ישפיע על מערכת היחסים הכוללת בין ישראל לעזה. יש לנו בתוך רצועת עזה לפחות 1.5 מיליון בן אדם מתחת לגיל 30, שלא ראו בחיים שלהם משהו אחר מרצועת עזה. ואת יכולה לנחש לעצמך כמה קל לגייס את האנשים האלו לכל מיני דברים. אז הכשרה, מערכות סולארית, מי שתייה נקיים, לתת להם את הכלים שיהיה להם חיים באיכות יותר גבוהה, זה לא רק עוזר לרצועת עזה, עוזר לכל האזור.